נאזל לרב, הדוקטור וורן גולדשטיין, רבה הראשי של דרום אפריקה. שלום לך, ערב טוב. ערב טוב, תודה. וורן, אתה מכיר היטב את מה שקורה בתוך המדינה בדרום אפריקה. בוא ננסה לאפיין בעצם עד כמה השנאה לישראל חקוקה עמוק שם בממשל. כן, אני אגיד לך כמה דברים. קודם כל, צריכים לדעת שזה לא עניין של מה שהם רודפים אחר צדק וזכויות אדם. אין להם שום עסק בזה, הם לא אכפת להם מה שקורה בעולם. מה שהם עושים זה לא לשנאת ישראל, אלא הם עושים את זה בעד איראן. צריכים לדעת, זה לא מה שהמשרד החוץ אמר, שזה הזרוע המשפטית של ארגון הטרור חמאס. אני רוצה להוסיף בזה, הזרוע המשפטית של איראן. זה מה, יש להם קשרים מאוד מאוד הדוקים. שבוע אחר, אוקטובר 7, השר החוץ של דרום אפריקה, היא טסה לטהרן. זה הפרזידנט, הנשיא רמפוזה, הוא עשה מאמצים גדולים כדי להכניס את איראן לתוך בריקס, הקבוצה הגדולה הזו של כמה מדינות. הם עושים את העבודה של איראן. איראן היא מאחור כל זה, ומה שהם עושים פה, זה מה שחמאס עושה בעד איראן, זה להתקיף נגד מדינת ישראל בשטח, במלחמה. דרום אפריקה, ממשלת דרום אפריקה, היא עושה את זה בעד איראן בתחום של המדיניות. ואתה טוען, הרב גולדשטיין, שיש תאום בין איראן לדרום אפריקה בעניין הזה? הם, מה שהם, אני לא יודע אם זה תאום פורמלי, אבל זה, הם חברים מאוד טובים, באנגלית אומרים allies, מאוד מאוד קרובים זה לזה, איראן רוצה את זה, שר החוץ של דרום אפריקה טסה לאיראן שבוע אחר אוקטובר 7, זה כל אחד, יש להם קשרים מאוד מאוד הדוקים, וזה חלק ממה שהם עושים, וזה לא משפט, זה פוליטיקה, וזה התכנון, ומה שהם עושים זה כדי להתקיף במדינת ישראל. וכל מה שאתם רואים, אנחנו רואים פה בהייג עם כל המלבושים האלו של השופטים, הם לא שופטים, הם פוליטיקאים, והפוליטיקאים האלו בהייג, מי מינו אותם? זה ה-UN General Assembly. זה פוליטיקה, זה לא משפטים. לפי עניות דעתי, אני לא יודע אם זה היה אפילו כדאי למדינת ישראל להצטרף לזה, זה לא משפט. בתוך כל מה שקורה בעניין הזה, קודם כל אתה שם את הנקודה באמת שמדובר בפוליטיקה ולא במשפט, זו נקודה חשובה. אתה באופן אישי, הרב גולדשטיין, עוסק הרבה מאוד בהסברה יהודית וישראלית מתוך דרום אפריקה. בוא ספר לנו על הפעילות שלך, והאם אתה לא חושש בעצם כשאתה עושה את זה מתוך המדינה. כן, אני עושה את זה בתוך המדינה, אני מתקיף בתוקף נגד הממשלה הדרום אפריקאית. אני עושה את זה בלב שלם. קודם כל, בעד מדינת ישראל ועם ישראל, וזה כבוד גדול. דבר שני, דרום אפריקה זה דמוקרטיקה ממש. יש המון בעיות, אבל מה שכן יש בדרום אפריקה זה חירות. אפשר להתקיף נגד הממשלה. אני הורדתי את הממשלה מתוך התפילה לשלום המדינה. אני אמרתי עכשיו בבתי כנסת, ואני הכרזתי על זה, שאנחנו מתפללים בעד המדינה ולא בעד הממשלה. וואו. זה דבר שני. דבר שלישי, אני יכול להגיד שיש חילוק בין ממשלת דרום אפריקה לבין האוכלוסייה. יש מיליונים ומיליונים דרום אפריקאים. אני לא יכול להגיד שזה רוב, אני חושב שזה כן רוב. מיליונים מיליונים נוצרים דרום אפריקאים שממש תומכים בעד מדינת ישראל. צריכים לדעת את זה. מה שהממשלה עושה פה זה לא בשם כל דרום אפריקאים, ואני מתקיף בחוזק נגדם כל הזמן. אני עושה את זה, פה אני מדבר בעברית, אבל אני מדבר גם כן באנגלית כדי שהם יבינו שמה שהם עושים זה רשעות גמורה, זה מגבירה אנטישמיות, ומה שהם עושים, הם עושים כזה לוחמים בעד טרור והג'יהאד. ומה שקורה באפריקה, צריכים לדעת שיש ג'יהאד בדרום אפריקה נגד נוצרים בכל אפריקה. וואו. בכל מיני מקומות. אנשים לא יודעים את זה. אז מה שממשלת דרום אפריקה עושה זה כאילו לחזק את חמאס
שאל שבאב, בוקה הרם, כל הדברים האלה, זה, אין לי מילים מספיקים כדי להגיד את האי צדק, הרשעות של ממשלת דרום אפריקה. ואני מנסה להבין בעזרתך, הרב גולדשטיין, אתה יכול לנסות ולמצוא את המקור למה ממשלת דרום אפריקה כל כך מתנגדת למדינת ישראל, כל כך יוצאת נגדה בכל במה אפשרית. אנחנו יודעים שדרום אפריקה עצמה, יש לה היסטוריה ענפה בעניין של חברה וזכויות אדם. מאיפה מגיע הדבר הזה? קודם כל צריכים לדעת מה שהם עושים פה אין לו קשר להיסטוריה של דרום אפריקה. זה לא הממשלה של נלסון מנדלה. מה שהם עושים זה מבזים את הזיכרון של כל אלו שסבלו בימי האפרטייט. מה שהם עושים, הם עושים את זה בעד איראן, הם עובדים בשיתוף פעולה עם איראן, עם צ'יינה, עם רשיה. יש דברים אני חושב שזה מה שהממשלות האלו, מה שהם עושים בתכנון ותוכנית, באים לאפריקה כדי להפריץ את ההשפעה שלהם. וזה בא עם כסף וכל הדברים האלה, זה מה שקורה פה. זה לא, זה פוליטיקה, זה כסף, זה global politics, זה אלא, זה כל הדברים האלה. אין שום קשר לזכויות אדם. אם היה להם שום קשר לזכויות אדם, היו מביאים את חמאס לבית המשפט הזה. אין מילים. הרשות וישראלים צריכים לדעת פה, מה שקורה בהג זה לא משפט, זה פוליטיקה. זה פוליטיקה של ה-UN. לא צריכים להיות שם, זה לא בית משפט. הם לובשים את הבגדים של שופטים, אבל זה מקום של אי צדק. International Court of Injustice, זה מה שאני קורא לזה. כן. אני אשאל לקראת סיום, הרב גולדשטיין, קצת על מציאות החיים היהודיים בדרום אפריקה. אנחנו שומעים כל מיני שמועות על גדרות, על הגנה ועוד. ספר לנו מה זה אומר להיות יהודי בדרום אפריקה. כן, אני כל כך שמח ששאלת את השאלה הזאת. רציתי להגיד משהו על זה. כן. יש זה משהו שאנשים מבחוץ לא מבינים את זה. כאילו, מחד גיסא יש ממשלה שמתנגדת למדינת ישראל. מאידך גיסא, האוכלוסייה פה, הם מחבקים. זאת אומרת, ברחובות לא מרגישים אנטישמיות. אני לא אומר שזה לא קורה, אבל יחסי למה שקורה באמריקה, באירופה, כמעט ואין. אנשים הולכים חופשי כיפה בלי פחד. יש אפשר לחיות פה כיהודי, חי בחירות פה בדרום אפריקה, לא מרגישים את זה ברחוב בכלל. אז, ולכן אני אומר שמה שממשלת דרום אפריקה עושה, זה לא בשם האוכלוסייה בדרום אפריקה. האוכלוסייה בדרום אפריקה זה כאילו מציאות אחרת לגמרי. ויש פה בדרום אפריקה המון בתי כנסת ובתי ספר וקהילה וחיים של קהילה מאוד מאוד חזקים. ואנחנו צריכים להגיד למדינת ישראל, אנחנו קהילה מאוד מאוד ציונית. יש המון אנשים פה שיש להם ילדים בצהל, יש ואנחנו מאוד מאוד מתחברים לכולם. לכולנו יש קרובים בארץ. אנחנו כאיש אחד, בלב אחד, יהודים גאים בדרום אפריקה, בעד מדינת ישראל ועם ישראל. אז בהחלט דברים יפים ומחזקים, וכרגיל, הרב גולדשטיין, כולנו יודעים, החל מה-15 במאי 48, זרועותיה של מדינת ישראל והיהודים החיים בה פתוחות לקליטת כל יהודי מכל מקום בעולם, ונקווה שבעזרת השם גם יהודי דרום אפריקה יעשו את דרכם אלינו, לארץ המובטחת. הרב וורן גולדשטיין, הדוקטור, תודה רבה לך ששוחחת איתנו, רבה של דרום אפריקה. תודה, תודה רבה. תודה רבה לכם. כל טוב. תודה.